רוצה היום להיכנס עם תפילין שנמצאים בתוך השקית שלו לשירותים. אדם הולך תחנה מרכזית בין אוטובוס לאוטובוס, צריך לשירותים. להשאיר את התיק בתחנה זה לא מעשי. חשש חפץ חשוד, כדומה, חשש לגניבות. אז הוא רוצה להיכנס עם התפילין לתוך השירותים. האם מותר לו להיכנס עם התפילין לתוך השירותים? השאלה הזאת של שירותים או גם מקום שלא לעשות דברים שצנעה מול ספרי קודש, שאלה שהיא רלוונטית בכל בית שיש בה ילדים, יש בו ילדים, ילדים קטנים. למשל, ילד קטן צריך להחליף לו את הטיטול, טיטול מלא, ופעמים עיקר הפעילות של הבית היא בסלון. בסלון, באופן טבעי, סלון של בני תורה, יש שם ספרי קודש. אדם רוצה להחליף את הטיטול בסלון. האם מותר להחליף את הטיטול בסלון? גם אם ניקח את הילד לחדר הילדים ונשים אותו שם בשידה או במיטה, יש מזוזה. יש מזוזה בפתח. האם צריך לסגור את הדלת? בחדר של בעל ואישה, אז המזוזה סוגרת את הדלת, המזוזה צריכה להיות בחוץ. בקיצור, השאלה שלנו עומדת פה בהרבה הרבה פעמים, שאלה פרקטית, מה מותר ומה אסור לעשות מול ספרי קודש, ואיך אפשר לפתור את הבעיה. לפעמים גם, בכלל, כל אחד מכם בבית, יש לו חדר, ובחדר מן הסתם יש לו כמה ספרי קודש שקיבל לבר מצווה, ובחדר אנחנו גם מתלבשים, מחליפים בגדים הרבה פעמים. אז האם מותר לעשות את הדבר הזה בחדר שיש בו ספרי קודש? אז שאלות האלו ושאלות כאלו ואחרות עולות במהלך חיינו, והרבה הרבה פעמים, הרבה הרבה צמתים אנחנו נפגשים עם השאלה מה לעשות במקרה שיש לנו מצד אחד דברים שבצנעה, מצד שני יש לנו ספרי קודש. כל זוג שמגיע לבית מלון יש לו תפילין, יש לו ספרי קודש, הוא מגיע לישון, יש, מה לעשות עם התפילין? מה לעשות עם הספרי קודש האלו? יש ארון, צריך לשים אותה בארון, האם הארון זה מספיק? השאלות האלו שאלות שעולות הרבה הרבה פעמים. אז אנחנו נראה היום את סימן מם בסעיף ב'. בית שיש בו תפילין, ובית שכוונה פה, מדובר פה על חדר, בית שיש בו תפילין, אסור לשמש מיטתו עד שיוציאם או יניחם כלי בתוך כלי, והוא שאין השני מיוחד להם. ואם הוא מיוחד, אפילו 100 חשובים כאחד. כלומר, צריך כלי בתוך כלי. זה הפתרון, כלי בתוך כלי. כאשר, אומר השולחן ערוך, כאשר האחד מהכלים לא מיוחד להם. אבל אם זה מיוחד להם, אז אפילו 100 כלים מיוחדים להם, זה נחשב כמו כלי אחד. למשל, התפילין שלנו כולנו היום, את התפילין אנחנו שמים בתוך בתים מפלסטיק. ודאי וודאי שבתים מפלסטיק הם מיוחדים לתפילין. אז זה נקרא כיסוי אחד. רוב האנשים שמים את התפילין אחרי הכיסוי הפלסטיק בתוך תיק של תפילין. התיק לבד הזה. יכול להיות גם התפידנית. התפידנית זה כלי שמיוחד לתפילין. אז יש לנו כבר שתי כיסויים. כיסוי אחד הפלסטיק וכיסוי אחד זה התיק. הלבד או התפידנית. זה נחשב ככיסוי אחד. עכשיו אדם שיש לו, שהוא שם את התפילין תוך תיק הלבד, הרבה פעמים הוא שם אותם בתוך ניילון. האם הניילון זה נחשב כבר כיסוי נוסף, או אולי הניילון זה גם כיסוי המיוחד להם? כי הרי ניילון בא לשמור על התיק של הכתיפה, שלא יתלכלך ולא יקרה, אז שמים אותו לתוך ניילון, זה גם כלי שמיוחד להם, זה כבר שלושה כיסויים, אבל כולם מיוחדים, אז זה נחשב רק כיסוי אחד. הרבה פעמים לוקחים את התיק של התפילין, שמים אותו בתוך התיק של הטלית, שמים אותו בתוך התיק של הטלית בפנים, אז זה כבר תיק של התלית, הוא כבר לא מיוחד לזה, אמנם תמיד שמים אותו בפנים, אבל זה כבר לא תיק מיוחד לזה, אז זה יכול להיות כבר כלי בתוך כלי, אז יש לנו פה כבר כלי אחד שהוא מיוחד, זה התיק הלבד של התפילין, וגם הפלסטיק של התפילין, ופה התיק של התלית, זה יכול להיות. ומה קורה אם אני שם אותה בתוך תיק? אם אני שם אותה בתוך תיק, אז ודאי וודאי שאני שם את השקית התפילין או התפידנית בתוך התיק, יש פה כבר שני תיקים. השאלה היא לגבי תפידנית, הרבה אנשים הולכים עם התפידנית ככה תלויה עליהם ורוצים לשירותים, נכנסים לשירותים עם התפידנית, מותר או אסור?
זה לא כך פשוט, הרי התפידנית, כל התפידנית זה כלי שמיוחד לתפילין, אז זה נחשב רק כיסוי אחד. אם אני שם אותה בתוך התיק של הציוד שלי הגדול, אז זה ודאי שזה כיסוי בפני עצמו. אבל התפידנית עצמה לא ברור שזה כיסוי בפני עצמו, אפשר לומר שלא. עכשיו, בואו נראה לאט לאט את המשנה ברורה, סעיף מאוד פרקטי לכולנו, איך מכסים את הדברים. אדם הולך, תן לך עוד כמה דוגמאות, אדם הולך עם סידור קטן בכיס. האם הכריכה של הסידור נחשבת ככיסוי, כיסוי אחד בכלל, ואז מספיק לשים את הסידור בתוך שקית, ואז יש לי פה שני כיסויים, הכריכה והשקית, או שהוא נגיד שהכריכה איננה נחשבת כיסוי בפני עצמו. אדם לוקח ברכת המזון קטן או מינכה מאיריב קטן בתיק, מה עושים עם הדברים האלה? בואו נראה את המשנה ברורה. תפילין, משנה ברורה בסעיף קטן ד', תפילין. והוא הדין חומשים או סידורי תפילות או שאר ספרים. בין בכתיבה או בדפוס, שיש כאלה שרצו להקל בדפוס. הכל יש בין קדושה ובעינן כלי בתוך כלי. ואפילו אם הם כתב משיטה, היינו שאינה כתיבה סתם, רק הוא כתב אשורי, כמו הכתיבה שלנו, שזה לא הכתיבה של ספר תורה, וכריכת הספר אינה נחשבת לכיסוי, די מגוף הספר. ובעינן עוד שני כיסויים, זאת אומרת, אם אני לוקח, נכנס עם סידור, הכריכה לא נחשבת בכלל כריכה, אז גם השקית ניילון, היא נחשבת רק שקית אחת. ויהיה מאורי דעה, סימן רשעין א', בתשע, סעיף קטן ח' שכתב, כל המקל בקדושת הספרים הנתפסים, עתיד ניתן את הדין, לדפוס אבי כמו כתיבה. אך בתשובות חוות יאיר, סימן קופי ד', נוטה להקל בזה בשעת הדחק שאין לו במה לחסות. אבל לכתחילה ודאי ודאי שגם ספרי קודש כאלו ואחרים, גם שהם מודפסים, אסור לנו להיכנס איתם לשירותים. וגם, הנה, שאלת השאלה, מה עושים במקרה שרוצים להחליף את הטיטול, רוצים ילד שרוצים ללמד אותו לשבת בסיר. איפה הילד יישב בסיר? הוא לא יישב בחדר, הוא רוצה לשבת במרכז העניינים. איפה זה מרכז העניינים? בסלון. איפה שכולם משחקים, איפה שכולם נמצאים. אז יש שם ספרי קודש, אנחנו נמצאים בבעיה. זה לא פשוט. נמשיך הלאה, מיטתו או לעשות צרכיו. כלומר, גם לעשות צרכיו, יש בזה בעיה. יש, לפעמים אנחנו נמצאים בבית חולים, לא עלינו, ואדם לא יכול לזוז מהמיטה שלו, והוא צריך לעשות צרכים, ויש לו גם ספרי קודש ליד המיטה. צריך לקחת את זה בחשבון, שיש ספרי קודש, צריך לחסות אותם, כלי בתוך כלי, לא, או לשים איזה מחיצה. מסופר על מהר"ם מרוטנבורג, זה מדובר בהלכות שבת, לגבי בניית מחיצה, מהר"ם מרוטנבורג היה לו חדר אחד, והיה לו שירותים בחוץ, והוא רצה לעשות, היה צריך לעשות בלילה, לא היו יוצאים החוצה. היה צריך לעשות שירותים, היה לו בקבוק, גרף של רי. אז הוא עשה מחיצה. יש דיונים בשבת, איך הוא בנה את המחיצה, אם אותה זה מחיצה מטרת, לא חייב. אבל אנחנו רואים את המציאות הזאת, שהוא היה צריך להטיל צרכיו, ויש לו ספרי קודש מסביב, הוא לא יכול להטיל צרכיו במקום שיש ספרי קודש. אז זה לא משנה אם אתה מטיל צרכים, או שיש פה תינוק קטן שעושה את הצרכים. זה וזה, זה היה נוח. עד שיוציאם בחדר אחר, סעיף קטן ו, או שמפסיק בפניהם ממחיצה גבוהה 10 טפחים. ואו שישים כלי בתוך כלי. ופה המשנה ברורה, סעיף קטן ז' אומר, לאו דווקא כלים, דועדים שני כיסויים. לא צריך דווקא כלי מיוחד, גם כיסוי יכול לחשב ככי. ואם פרס תלית או שאר כיסוי על הכיס של התפילין, אף ומי שהכיסוי מכסה רק למעלה ומן הצדדים ולא למטה, אפילו אחי שערי. ואין ביור הלכה, כלומר מותר לשים איזה מפית, גם שהמפית מכסה רק מלמעלה, יש לך תפילין ליד המיטה, מה לעשות, אין לך איפה לשים אותם, תכסה אותם. ואותם מניחים כיס התפילין והטלית לתוך כיס אחד גדול, הרי גם כיס הגדול נקרא כליה מיוחדה להם וצריך עוד כיסוי לגביו, אם לא שמכסה בטלית על התפילין בתוך הכיס דעת שערי, הטלית אינו כליה. והוא הדין עם כיס התפילין מחובר למעלה על הכיס הגדול, הרי הצד השני של הכיס הגדול אין נקרא כליה, הוא מועיל להם עם הפחם. זאת אומרת, הוא מדבר פה שאתה שם את התפילין כמו שהם, בתוך תיק התלית. אבל השאלה היא, האם אנחנו שמים היום את התיק של התפילין בתוך תיק התלית, האם זה נחשב כלי בתוך כלי או לא? שאלה. ויהיה בביאור הלכה מה שכתב יש שמעלה רבא שכתב המגן אברהם, דו הדין במזוזה הקבועה לפנים בחדר, צריך כלי בתוך כלי. מה עושים במזוזה? במזוזה מכסים אותה בניילון. אבל זה כליה. אתה מכסה אותה, הניילון זה עכשיו כלי שלו. דרך אגב, בכלל לא בטוח שכדאי לכסות את המזוזה ששמים בתוך הבית, לא החיצונית, בניילון נצמד.
כי זה יכול לגרום גם הפסק, וגם זה לא טוב, כי ברגע שנכנס טיפה לחוכית בתוך המען נעל ונצמד הזה, פוסל את המזוזה. אז בתוך הבית לא כדאי לשים נעל ונצמד, אבל מי ששם, בכל מקרה, הכיסוי של הניילון הוא נחשב כל ים. הבית של המזוזה, מה זה? זה כל ים. אז מה? אז אתה לא יכול לעשות דברים שמצינה למזוזה, אלא אם כן כיסית אותה בעוד כיסוי. איך אפשר לחסות בעוד כיסוי? דיינו שמכסה אותה בשתי כיסויים. אחד מהם יהיה כל פנים אינו מיוחד לה. ואם על המזוזה יש כיסוי זכוכית, אף שהמזוזה נראית בתוכה, אפילו הכי נחשב כיסוי אחד, ודי בפריצת סודר על המזוזה, דעתה לא מתחזה. וכן כתב את דרך החי. אבל לכול הרבה לא מעט אם יחסנה עוד בזכוכית למעלה, אף אגב שמכוסה בשני כיסויים, דעה המזוזה נראית מתוכה. טוב, אז זה לגבי עוד נושא, אם רואים את זה, לא רואים את זה, בכל מקרה, אנחנו לא מכסים את המזוזה בעוד כיסוי. המזוזה יש לה שני כיסויים בדרך כלל, אבל הכיסויים האלה הם כיסויים שלה. לכן יש לנו בעיה גם לגבי מזוזה. כתב בחוכמת אדם, נראה את זה, דבן במזוזה ושאר ספרים, אם עשה מתחילה בית כלים, שיחשב אחד לכלי בתוך כלי, כגון שקרח המזוזה בנייר, ואחר כך הניח אותה בתיק שלה מותר, כיוון שמתחילה כיוון לכך. זה אם אדם זכר ככה לכוון, בדרך כלל אנשים לא מכוונים לכך. בכל מקרה, לענייננו, אנחנו בעצם, נתתי פה הרבה שאלות, וצריך לשים לב לדברים האלו, צריך תמיד לחסות את ספרי הקודש, את התפילין, לחסות אותם בשני כיסויים, כאשר אחד לא כל ים, כיסוי נוסף, מיוחד, בכל מקרה, ואם לא ככה, אז אנשים שואלים אותי, האם מותר להתלבש באמת במקום שיש ספרי קודש, באמת בעיה? באמת בעיה, יותר מזה, יש שאלה, האם אני תולה, נגיד, יש לי ארון ספרי קודש, ואני תולה איזשהו מגבת או סמיכה על הארון. תליתי על הארון איזשהו משהו. האם זה נקרא שחיסיתי או לא? כי השאלה אם זה, אם זה גדר של מחיצה, אז באמת יכול להיות זה בסדר. אם זה גדר של כיסוי, זה רק כיסוי אחד, כי כל הספרים הרי הכיסוי שלהם הוא לא נחשב כיסוי. ואם זה גדר של מחיצה, יש שאלה גדולה, האם מותר לעשות את זה בשבת? כי אם זה כיסוי, אז בוא רק כיסוי אחד. אם זה גדר של מחיצה, אז בשבת למשל יהיה אסור לעשות את זה, כי זה מחיצה מטרת. הדברים לא עכשיו, לא לימד עכשיו ללכות שבת, בכל מקרה צריך לדעת שאם אנחנו מתלבשים, אז אם מחליפים בגדים תחתונים בחדר שיש בו ספרי קודש, אז זה באמת בעיה, צריך להיות מחוסים. אם לא מחליפים בגדים תחתונים, רק שואלים אותי, אם מותר לישון בחדר שיש בו ספרי קודש, לישון סתם ככה, מותר לישון. גם להתלבש, אם לא מחליפים בגדים תחתונים, אלא רק פיג'מה וזה, מותר. אבל אם באמת עומדים ערומים בספרי קודש, יש לנו בעיה, צריך לחסות אותה בשני כיסויים, ואי אפשר ככה לעמוד מול ספרי קודש. כמו שאמרנו, שאי אפשר להטיל צרכים לפני ספרי קודש, צריך לקחת כל הדברים האלה, לקחת אותם בחשבון. יש מכינים בילד קטן, וכדומה, אבל לכתחילה, ודאי צריך לשים לב לדברים האלה. מחר לא יש יום.